מכירים את זה? שאתם קמים בבוקר, ממהרים לעבודה, יוצאים מהבית, ואז שואלים את עצמכם, רגע, קיביתי את הדוד, סגרתי את התריס, האור נשאר דולק. ומה לגבי המזגן? איך לא בדקתי בכל הבית? איך לא ראיתי? איך הגיע כזה חשבון חשמל? מצד שני, תארו לכם מצב, שבו כשאתם יוצאים מהבית, אז הבית יודע שיצאתם. וכשאתם נכנסים לבית, לא רק שאתם מרגישים אותו, הבית מרגיש אתכם. וכן, אתם יכולים להרשות לעצמכם למהר, לשכוח, אבל הפעם חשבון החשמל יישאר נמוך, ואיכות החיים תעלה משמעותית. איך זה עובד? בבית החדש שלכם תהיה מערכת חשמל חכם, מערכת שמאפשרת לכם לשלוט ולתזמן פעולות בבית מכל מקום בארץ ובעולם. להדליק דוד, מזגן, לשלוט באודיו, בווידאו, להדליק תאורה, לפתוח ולסגור תריסים, והכל במגע אצבע קל. תכנון והתקנת מערכת חשמל חכם זולים משמעותית כשמתכננים ומתקינים אותם כבר בשלבים הראשונים של בניית הבית. חברת SD-CAM בהנהלת אייל נרדיה, חבר באיגוד KNX העולמי, מבטיחה לך עצמאות ונגישות מלאה בתחזוקת הבית החכם החדש שלך. צור עמנו קשר וגלה עד כמה פשוט לחיות באיכות חיים גבוהה, לחסוך בהוצאות ולהיות תמיד בראש שקט, בשליטה ובבקרה.